בנות, כאן מירי, תודה שחזרת לנערות שלי. כן, יש לי עדשות, כן, השיער שלי חום. הרבה שינויים בבת אחת, חלקכן אולי תאהבו את זה וחלקכן אולי לא. כן, אני בעצמי עוד לא יודעת מה אני חושבת על כל הדבר הזה שמתרחש כאן. לגבי השיער אני יחסית מרוצה. עשיתי כמה שגיאות של צביעת שיער. וחזרתי לצבע חום כהה, שזה לא הצבע הטבעי שלי, אבל זה צבע שהיה לי כבר בשיער, בתחילת הערוץ, אז מי שזוכרת אותי מתחילת הערוץ, אתן זוכרות איך נראיתי הכי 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 בהתחלה, עם שיער חום כהה כזה. כן, אז כרגע אני אוהבת את השיער. לגבי העדשות, אני, יכול להיות שאני נראית לרובכן מוזר, בגלל שבדרך כלל העיניים שלי חומות, ועכשיו הן פתאום בצבע אפור. אז כן, בסרטון הזה אני הולכת לעשות סרטון מאוד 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 מבוקש לגבי עדשות, על כל העדשות שבעצם רכשתי דרך eBay ואפליקציית קיוט, ואני הולכת לתת הסברים שאני מקווה שיעזרו לכן להבין אם אתן רוצות לרכוש עדשות ואם לא. אז קודם כל אני אתחיל את הסרטון בהסרת אחריות. אני לא רופאה, אני לא ממליצה לאף אחת לקנות עדשות צבע, אני לא ממליצה לאף אחת לשים עדשות צבע. אני הולכת להגיד מה הדברים הכי חשובים שכדאי לדעתי לזכור לגבי עדשות צבע, ולמה אני בעצם קונה אותן דרך אפליקציות למיניהן במחירים כל כך כל כך כל כך זולים, שלחלקכן נראים מאוד לא איכותיים, ואולי זה חרא ואולי זה לא טוב. ואני הולכת להסביר את עצמי, אני מקווה שזה ייתן לכן מענה. אז אני אתחיל עם קצת רקע. כשהייתי בכיתה זין, זאת הייתה הפעם הראשונה ששמתי עדשות צבע על העיניים שלי. התחפשתי בפורים לקסטינה אגילרה, שבזמנו הייתה באמת הזמרת האהובה עליי. עד עכשיו אני מאוד מאוד אוהבת את הזמרת הזאת, אבל היא כבר לא כל כך פעילה כמו שהייתה בתקופה ההיא, והיא לא מוציאה כל כך אלבומים חדשים, אולי סינגלים פה ושם, אבל כן, אני פחות מעריצה אותה כרגע, אבל מאוד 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 הרצתי אותה באותה תקופה. וכן, ובעצם רציתי מאוד מאוד לראות כמוה בפורים לפעם אחת בשנה. התחפשתי לקריסטינה אגילרה של 2002 כזה, עם בתקופה שהיה לה שיער שחור. אז ממש צבעתי את השיער לשחור, עם ספרי צבע כמובן, כי בכל זאת כיתה זין, והלכתי לקנות עדשות צבע, ובדקתי מלא מדריכים באינטרנט של איך אפשר להתאפר כמוה. באותו זמן לא ידעתי איך מתאפרים יפה, אז אמא שלי פרה אותי לפי המדריכים שהראיתי לה, והתאמנו על זה, וכן, אז בסך הכל הייתי מאוד מאוד מרוצה מהתחפושת שלי. אני לא יודעת אם אני אמצא תמונה של התחפושת שלי, אבל אם כן, אז תמונת הפדיחה תהיה כאן על המסך. אז כשהייתי בת 13, קניתי את העדשות צבע שלי מאופטיקנה. וקניתי אותן במבצע של, אני אשכרה זוכרת עד עכשיו, ב-109 שקל, שזה היה כזה מבצע מאוד מאוד נחמד. ובדודה שלי בעצם לימדה אותי איך לשים את העדשות בעיניים. אז היא בעצם מרכיבה עדשות ראייה, אז פשוט ביקשתי ממנה שתדריך אותי ותסביר לי איך שמים את העדשות בעיניים. בהתחלה היא אמרה לי להתאמן על לגעת לעצמי בעין, לנסות לגעת לעצמי בעין ולראות שאני מצליחה לעשות את זה בלי לפחד מדי, בלי למצמץ פתאום וכל מיני כאלה. אז זה הדבר הראשון שעשיתי. אחר כך היא לאט לאט התחילה להדריך אותי איך בעצם להרכיב את העדשות על העיניים. עד עכשיו באמת אני מתקשה בלשים עדשות. אני לא עושה את זה בצורה מהירה כמו תיק ולשים פנימה, אלא זה לוקח לי קצת יותר זמן מכל מיני יוטיובריות שאני רואה ששמות את העדשות בלייב. לי זה לוקח יותר זמן להרכיב את העדשות, אני משתפרת עם זה, אבל אני לא הולכת לעשות לכן מדריך להרכבת עדשות בערוץ כרגע, כי אני פשוט לא בטוחה מספיק באיך שאני מרכיבה את העדשות, ולפעמים זה יכול לקחת לי איזה 3 דקות עד שאני מצליחה לשים את זה בעין שלי, בלי למצמץ ובלי לפחד ובלי זה. קורה, בסדר? אנחנו בני אדם. אבל יש טונה של מדריכים של איך להרכיב עדשות ביוטיוב, אז אני אשתדל למצוא איזה מדריך שניים שיעזרו לכן. אני חושבת שיש אפילו יוטיוברים
ישראליות שמדגימות איך הן מכניסות עדשות לעיניים, אבל זה לא מה שאני הולכת לעשות בסרטון הזה. אני הולכת לדבר איתכן על כל העדשות שאני הזמנתי, אני אשאיר לכן קישורים לעדשות במידה ואני אמצא, ואני הולכת לדבר על כמה שלבי בטיחות, כמה דברים שמאוד מאוד חשוב לזכור לגבי העדשות. אז קודם כל אני אתחיל מהחוקים, נקרא לזה ככה. לכו להתייעץ עם רופא, תשאלו אופטימטריסט או רופא, מישהו שהוא מומחה ומישהו שמבין בנושא, אוקיי? גם אם רכשתן עדשות, לכו תשאלו רופא. סבבה? העיניים שלי שונות מהעיניים שלכן, וכל עין היא שונה, ולכן כדאי מאוד מאוד לעשות בדיקה ולראות אם אתן מסוגלות לשים עדשות, אם ממליצים לכם לעשות בדיקה של רופא עיניים או אופטימטריסט, זה מאוד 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 חשוב. תבדקו מה המידה של העין שלכן, של ה... איך קוראים זה? אישון, אפאף, לא יודעת איך זה נקרא, אבל העיגול בעצם של העין. תמדדו את המידות, תראו אם העדשות שאתן מזמינות מתאימות למידה, אם זה לא קטן מדי, כי כשזה קטן מדי, זה יכול לשרוט את העין שלכן ולהרגיש מאוד מאוד לא נוח על העין. זה יכול לשרוט את הקרנית בעצם, נראה לי שזה המונח הרפואי, אני לא בטוחה. שוב, אני לא רופאה, אני לא מקצועית, אבל קחו את כל מה שאני אומרת בעירבון מוגבל, פשוט... ביקשתם שאני אעשה סרטון, אז אני מסבירה לכם את מה שאני יודעת. וכשהעדשות גדולות מדי, זה יכול בעצם ליפול מהעין, זה יכול, כן, ליפול. זה יכול להיות שטוח מדי, ואז ליפול. אז דבר ראשון, למדוד את המידה של העין שלכן. הדבר השני זה בעצם לראות אם העדשות שאתן מזמינות תואמות את המידה של העין שלכן. יש עיניים גדולות יותר, יש עיניים קטנות יותר, בדרך כלל זה מגיע בגודל סטנדרטי, לפעמים זה גדול יותר, לפעמים זה קטן יותר, שווה לבדוק, חשוב מאוד לבדוק. אז תבדקו, תעשו את הבדיקה הזאת, זה מאוד מאוד חשוב. גם תתייעצו עם הרופא ותשאלו מה הוא חושב, מה מספר השעות שאפשר להישאר עם העדשות, האם כדאי להשתמש בזה בכלל, האם לא כדאי להשתמש בכלל, האם לעיניים שלכן ספציפית אפשר להישאר עם העדשות לשלוש שעות, או לשעה, או או לשמונה שעות, בכל אופן, כדאי לבדוק את זה, צריך לבדוק את זה. הדבר השני שמאוד מאוד חשוב לשים לב אליו, זה לא להעביר עדשות מחברה לחברה, מבן אדם לבן אדם. עדשות שאתן שמתן, אף אחד אחר לא יכול להשתמש בהן. גם אם נורא נורא בא לכן שהם ישתמשו, זה לא בסדר. אסור לעשות את זה, זה מסוכן. הדבר השלישי שמאוד מאוד חשוב לשים לב אליו, זה לעולם לא לשטוף את העדשות עם מים, ולא להשתמש ברוק. אני קראתי איזושהי כתבה מזעזעת, שילדות בנות 15, 16, 17, משהו כזה, שהלכו לאיזושהי מסיבה או לאיזשהו נשף, שמו עדשות צבע, ואיזה מישהי שמה עדשות צבע, כי לכל החברות שלה היו עדשות צבע, ואז מה שהיא עשתה בעצם, היא התחלפה עם חברה שלה, אבל לא הייתה להם תמיסה, אז מה הם עשו? הם פשוט העבירו את העדשה מעין לעין, עם הרוק שלהם, ואחת מהם, בקיצר, השפזו אותה, וקרה לה איזשהו נזק, אני לא בטוחה אם היא התעברה, או משהו בסגנון, אני מאוד מאוד מקווה שלא, כי זה באמת מקרה מזעזע, אבל תדעו שיש לזה סיכונים, ושווה מאוד מאוד לשים לב לסיכונים האלה, לא לעשות את הדברים המטומטמים האלה, לא לעשות את זה פשוט. יש תמיסות שאפשר להשתמש בהן, שנייה נראה לכם את התמיסה שלי. התמיסה שיש לי כאן היא של לייף, אני קניתי אותה ממבצע, ב-30 שקלים, מקום 40 שקלים, משהו כזה. תמיסת מלח סטרילית לשטיפת כל סוגי העדשות המגע. למה זה מלח? כי העיניים שלנו הן, הדמעות שלנו הן מלוכות. נראה לי שזה מאוד מאוד הגיוני. זה לשטיפה, השריה והרטבה בלבד. כלומר, כשמאחסנים את העדשות, הן לא יכולות להישאר רבשות, הן צריכות להיות בתוך הנוזל הזה, ואסור שזה יהיה בתוך מים. כמובן שיש כל מיני סוגים של תמיסות. יש תמיסות שהן מתמוססות כזה, ויש תמיסות שהן יותר מרקחות את העדשות וכולי. אני לא עשיתי יותר מדי ריסרצ', אבל בגדול, לא יודעת, זה מה שקניתי, זה נחמד, אפשר להשיג את זה בסופר פארם. אז בעצם, לפני כל שימוש, לקחת את העדשות, לשטוף את זה מתחת לדבר הזה, מתחת לתמיסה הזאת, ורק אז לשים את זה בעיניים. כשאתן מאחסנות את זה, אז לשים את זה בתוך התמיסה. סבבה? הנה לדוגמה זה. דבר נוסף שמאוד מאוד מאוד חשוב לזכור זה שאסור בשום פנים ואופן לישון עם העדשות. זה יכול מאוד מאוד להזיק לעין, זה יכול להיתקע בתוך העין, זה יכול לעבר אתכן, אתן לא רוצות להתעבר, לא
לעשות את זה. יישאר עם העדשות מספר מינימלי של שעות, כי זה יכול לייבש את העיניים, וכשזה מייבש את העיניים, זה יוצר מצב מסוכן, כי העין צריכה להיות לחה כל הזמן. בעצם עם המצמוצים, העין שלכם נרטבת, העדשות גורמות לעיניים להתייבש, ולכן עדיף להישאר עם העדשות כמה שפחות שעות, כמה שפחות זמן על העיניים. ולכן, אם אתן יודעות שאתן הולכות לאדלוידה, למשל בפורים, ואתן הולכות רק לאיזה 4-5 שעות, אז לפי דעתי זה לא כזה קריטי. אבל במידה ואתן יודעות שאתן לא חוזרות הביתה אחרי 3-4 שעות, פשוט תיקחו איתכן את הכלי של היחסון של העדשות. מאוד מאוד חשוב, פשוט תורידו אותן באיזה שירותים ציבורי או משהו כזה, עם מראה קטנה, מאוד מאוד חשוב, בסדר? אז קחו את זה בחשבון, מאוד מאוד חשוב, אל תגרמו לעצמכם נזק, זה פשוט לא שווה את זה. והדבר האחרון שמאוד מאוד חשוב לי להגיד לכם, זה שבמידה והעדשה מרגישה לא נוח בעין, או משהו מרגיש לכם לא בסדר, לא טבעי, כאילו בקטע ששורף לכם, להוציא את זה, להוציא את העדשה, כאילו, לא להשאיר את זה. אם זה גורם לדמומיות בעיניים, להוציא את זה, סבבה? פשוט הנקודה שלי, הפואנטה שלי, היא אל תעשו דברים מטומטמים עם העדשות, אל תעשו דברים מטומטמים עם העיניים שלכן. העיניים שלכן חשובות, תשמרו עליהן, הראייה שלכם חשובה, וכן. לפני שנה וחצי בערך, כשגיליתי את eBay, והתחלתי להזמין כל מיני דברים, אני נתקלתי בעדשות צבע, בעצם חיפשתי עדשות צבע ורציתי לראות כמה הן עולות, והן עלו משהו בסגנון ה-30-40 שקלים, שזה נראה לי נורא נורא זול, וזה המחיר הכי סביר כזה שמצאתי, והחנות של העדשות הייתה רשמית, זה עדשות של New Look. לפני כמה ימים בדקתי איזה עדשות מוכרים באופטיקנה, והחברה של העדשות שמוכרים באופטיקנה, עדשות צבע, היא של חברת New Look, שיש בעצם באי-ביי. ובאופטיקנה מוכרים את זה במחיר של מעל 100 שקלים בערך, ובאי-ביי מוכרים את זה ב-30-40 שקלים. ואני יכולה להגיד ב-100% שהעדשות של New Look באי-ביי, אלה לא עדשות מזויפות לעדשות של אופטיקנה, כי עצם העובדה שאופטיקנה מזמינים עדשות מאיפשהו וצריכים לעשות רווח כלשהו, כאילו תנסו להבין את המתמטיקה, הם צריכים לשלם גם על ההובלה, גם על המחירה, גם על כל הדברים שמסביב, כל העובדים, לנהג של המסעית שצריך להביא את זה עד החנות, אוקיי? וכולי וכולי וכולי, הכל ביחד מתאסף, וכמובן שהחברה גם רוצה קצת להרוויח כסף, אז הכל ביחד עולה לכן טונה של כסף. במקום זה אפשר מאוד מאוד בקלות להזמין את העדשות האלה דרך eBay. אני אשים קישור למטה בתיבת המידע. כמובן אם אני אמצא, ונראה לי שהקישור עדיין פועל, כי זאת חנות כאילו שפועלת הרבה זמן, זאת חנות רשמית בעצם של New Look ב-eBay. רוב העדשות שרכשתי הן בשביל מדריכים לפורים. לקחתי המון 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 השראה מכל מיני יוטיובריות שעושות כל מיני crazy makeup וכל מיני כאלה. כל האיפור האומנותי הזה נתן לי המון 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 השראה, והתקווה שלי היא להספיק לצלם כמה לוקים לכבוד פורים עם העדשות האלה. והעדשות שכרגע על העיניים שלי, קניתי אותן ב-Black Friday, אם אני לא טועה, והן היו בהנחה מאוד מאוד גדולה, בדרך כלל הן עולות 60-50 שקלים, משהו כזה, באפליקציית קיוט כמובן. וכשאני קניתי אותן, הם עלו 20 שקלים, כאילו בהנחה ממש מטורפת, בגלל ה-Black Friday. אז העדשות שכרגע על העיניים שלי הן של חברת I Wish. הן הגיעו בתוך החבילה ההזויה הזאת שכאן, בדואר רשום, כאילו, עם פצפצים בפנים, כאילו, סתם, חבל שהם לא יכלו ככה לשים את זה קומפקטי בתוך מעטפה ולשים לי בדואר, אבל לא משנה, אני לא מתלוננת, זה פשוט יותר פנסי ככה. אז כן, I Wish, יש להם כאן את האתר הרשמי שלהם, הן בצבע גריי, אפור, וכל הדשה הגיעה בתוך קופסה נפרדת. הם לא הגיעו ביחד בתוך הקופסה, אלא כל הדשה הגיעה בקופסה נפרדת, בתוך הדברים האלה.
יש כאן את תאריך הייצור של העדשות, שזה חודש ספטמבר של 2016, ותאריך התפוגה הוא ב-2021, גם כן חודש ספטמבר. זה לא אומר שהעדשות האלה הן לכל כך הרבה שנים, זה פשוט אומר שמותר להשתמש בהם, לפתוח אותן עד שנת 2021, בסדר? מהרגע שפתחתי את העדשות, אני יכולה להשתמש בהן או לחצי שנה או לשנה. זה תלוי מה רשום באתר שממנו קניתי, בדיסקריפשן, בתיאור של המוצר. קניתי את העדשות האלה כי בתמונה הן נראו מדהימות, אני לא באמת יודעת מה אני חושבת עליהן, עליי, אני פשוט נורא נורא לא רגילה לראות את עצמי גם עם שיער חום וגם עם עדשות אפורות, אז כן. יש לי כאן עדשות בגוון חום דבש כזה, בתמונה הם נראו הרבה יותר טוב מאשר במציאות, אני אראה לכם תמונה שלי עם העדשות האלה, בסך הכל הם סבבה, אבל הן קצת גדולות בקוטר שלהן, והן גורמות לעין שלי לראות קצת לא טבעית, אני לא יודעת איך להסביר את זה בדיוק, אבל הן לא נראות יותר מדי טבעיות עליי, אני לא הכי אהבתי אותן, רק בגלל הצורה שלהן, אבל בגדול הן סבבה, אני חושבת שהן עלו בסביבות ה-12 עד 20 שקלים, משהו כזה. העדשות עליהן סבבה בגדול, אבל לא אהובות עליי, כאילו, הן חמודות, הן חמודות. אז הזוג הבא שיש לי להראות לכן זה העדשות האלה, הן בצבע אדום, עוד לא פתחתי אותן. איזה מגניב. לכל מיני tutorials וכל מיני רעיונות שיש לי. אלה העדשות של חברת iDream, משהו בסינית, contact lenses. יש כאן את האתר הרשמי, www.xmi.com. אז כמובן שאני אבדוק את האתר, יש פה את כמה מילימטר העדשה וכולי. הן נראות ככה, עוד לא פתחתי אותן ואני לא הולכת לפתוח אותן עד שבעצם אני אעשה סרטון לגביהן. כמו שאפשר לראות זה מאוחסן מאוד מאוד טוב, יש כאן את תאריך התפוגה מאחורה. אני חושבת שקניתי אותן ב-20 שקלים. הזמנתי גם עדשות לבנות כאלה. הן, אם אני אפתח אותן, אז אתן לא באמת תוכלו לראות אותן. אז כן, סורי. סורי מראש. כמובן, קישור גם לזה וגם לאתר. יש לי כאן את העדשות בצורת קורי הכביש. כנראה שלא תצליחו לראות את זה, אבל כמובן שאני אוסיף כאן תמונה. הן של חברת M.I.Look. מי לוק? או... מי לוק, אבל עם איי. כל עדשה מגיעה בתוך בקבוקון, זה לא שתי עדשות בתוך בקבוקון, אלא כל עדשה היא בבקבוקון נפרד, שזה מהמם בעיניי. יש כאן את התאריך של התפוגה, שזה מרץ 2021. האתר הוא www.milookeye.com, שגם אותו אני אשאיר למטה בתיבת המידע. וכן, התמונה של העדשות האלה תהיה כאן על המסך. עדשות סופר מגניבות, זה באמת נתן לי המון רעיונות. הזמנתי שני זוגות שהם בצורת חתול. זוג אחד בצבע ירוק, והזוג השני הזמנתי אותו בצבע צהוב. נורא נורא התבאסתי כי הצבע הצהוב הגיע לי רק עדשה אחת בטעות. אז פשוט פניתי למוכר וקיבלתי את הכסף בחזרה. ואם המוכר לא רוצה להחזיר לכם את הכסף, בדרך כלל זה לא קורה, אבל אם המוכר לא מסכים להחזיר לכם את הכסף, אז אתן תמיד יכולות לפנות לפייפל, ופייפל מחזירים לכם את הכסף. כן, אפליקציית קיוט, זאת כן אפליקציה שאפשר להשתמש בשירותי פייפל. אז עדשות בצורת חתול, הירוקות, הן של חברת קוספליי, והאתר, בוא נראה אם יש כאן אתר, תאריך תפוגה באוקטובר 2021. הנה למשל העדשות האלה, אני אנסה לעשות גוגל לחברת קוספליי של עדשות, ואני מקווה שאני אמצא, אבל אני לא בטוחה. בכל אופן, אלה העדשות, יש עליהם מין סמל כזה של דלעת, של הלווין, לא יודעת אם אפשר לראות. אוקיי, והעדשות הצהובות, שהזמנתי עוד זוג בגלל שקיבלתי החזר כספי על אלה, אז אני פשוט מניחה שזאת הייתה טעות
תמימה שלא הכניסו לי שני זוגות לאריזה. וכן, זה של חברת MD&I, ושוב כמובן שאני אנסה למצוא את האנשות האלה. אני אנסה למצוא את החברה הזאת גם כן, כי כאן אני לא רואה כתובת של איזשהו אתר, אבל כן יש על זה לוגוים, זה נראה סבבה. אני אשאיר את כל הכישורים אם תרצו לרכוש בעצמכן את העדשות. שימו לב לכל הדברים שאמרתי בסרטון, קחו הכל לתשומת לבכן. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכן להבין יותר בקשר לעדשות, ואני מקווה שהצלחתי לענות לכן על שאלות שהיו לכן. וכן, תודה רבה רבה על הצפייה, אל תשכחו להירשם לערוץ, אוהבת אתכן המון. בהצלחה אם אתן רוצות לקנות עדשות, בהצלחה אם אתן מנסות ללמוד איך להשתמש בעדשות, וזהו. תודה ענקית על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי. ככה אני נראית בלי עדשות, לשם השוואה. סתם, שתדעו.